אין יותר חזרה. אז לא יצאנו בשבת, יצאנו סוף שבוע ביום שישי. איך נסעתם ברכבת? פתאום רבינו ודנו על האונייה. ועד שהגענו לרומניה, שם התחברנו אונייה דנובה שבאה לגרמניה. אונייה רגילה? אפילו אונייה דנובה, מה שנסעת טיולים. אונייה טיולים. נו. שם היו צריכים לחכות עד שקנו בסופו של משאית. כן. והתחילו להפוך את זה... הסוכנות? כן, עלייה באש. כן. והתחילו לעשות דירות. תחליט פה, מדעת היה 60 סנטים. לשבת היה ישר. מדהים. אבל לפני זה היה צריכים בספירה, הם עשו את זה על אונייה? מסע. אוניית מסע. אז הם עשו מדפים בשביל שינה. והכניסו שם 850. ככה שאנחנו יצאנו ב-23 באוקטובר, הגענו אחרי חיפה, 34 בינואר. ולא היה לכם שום הופעות בדרך? עבדנו ברומניה איזה חודש ימים, שעד שהגענו לתורניה, ברומניה? כן, עד שהתחילו... וכמה זמן נסעתם באונייה? מאוקטובר? אוקטובר עד ינואר. נובמבר, דצמבר, ינואר. 4 חודשים לארץ ישראל.
וכמה זמן נסעתם באונייה? מאוקטובר? אוקטובר עד ינואר. נובמבר, דצמבר, ינואר. 4 חודשים לארץ ישראל. עשו תכתובים כאלו כדי שלא יתפסו אותנו בטוריה. הרב שנכנס לטורקיה לדרדנים, עמדו כבר שוב. תפסו, והם הובילו אותנו לחיפה. לא נראה. אז מה עושים? ההגרה שאכלה נוקת חלב, נתן את כל הנפץ, כדי לפוצץ את הרגיל. פירקנו את המקורות. זה כבר היה בחיפה? פירקו את המחויות. וזרקו את החלקים לים, כדי שלא יהיה אפשר להעביר את העוגן. לנסוע, עד אז כל מה שלא יכולים, אז אפשר לעשות כל מיני פעולות. אחר כך בפקודה להרים את העוגן. ומה להרים את העוגן? לחטט את החלקים בים. אז עשו כל מיני חיבורים, חיברו את החלק של העוגן לחולה אחורית ורשת. אז איזושהי צורה הצליחו להרים את העוגן והכבשת את הדבר. נכנסנו לדבר, ככה מבין על התאריך. הגענו להטליט. כולם? 800, כמה אמרת? 860 איש? כן, לדעתי זה שום דבר. את כולם לקחו להטלית? נשים? נשים, ילדים, נשים, כמעט שלא ילדים, השם ודברים הכל. פתאום השתגעו האנגלים, טוב, הם הורידים אותנו להטלית. אז בדיוק גמרו את המחנה להטלית. אתם הייתם הראשונים שבאתם למחנה להטלית? אני בדקתי את המחנה. היה לך הכבוד, אה? אחר כך. טוב שלא לקחו אתכם לקפריסין, טוב שזה בארץ לפחות. טוב שלא הלכתם לקפריסין. אז עוד לא שלא. אחרי איזה שבוע, שבועיים, בשבועה מוציאים את האנשים, מוציאים החוצה, כאילו הדברים יבואו אחרי יומיים שלושה. יומיים שלושה זה היה בדיוק חצי שנה. יומיים שלושה זה היה בדיוק חצי שנה. אני לא רק בשנה. היו כאלה שברחו?
לא היה כדאי בחוץ לארץ, אמרו שבחוץ לארץ עבודה, לאכול לעשות מכל טוב. אז היה כדאי להישאר אותם. כדאי להישאר. תגיד לי, ישבת בעצלית עד איזה תאריך? חצי שנה. מינואר עד... אחר כך הלכתי לקיבוץ. אחר כך הלכתי לקיבוץ. לאיזה קיבוץ? אשר בארות יצחק. אחר כך. פרדס חנה. הייתי שם בחצי שנה. עשיתי להם עבודות. המון עבודות. עשיתי שבילים בקמפ. אני שמחתי שבילים עכשיו. זה היה שם הקרב שלה בגרמניה. ובשביל לא ללכת לחו"ל ועורף את העיניים. עד היום השבילים האלה בטח שם. בטח, יכול להיות. אם לא פירקו את הצריפים, אבל הלכתי חבלנות. תגיד שאתה סורר, שאתה יודע. היה לי שכח. באתי בבוקר, ואמרתי, אני סורר. מה עושה פה? מה איך עושה? אולי זה כל פעם, ידעתי מה זה סולר קודם. נכנסתי בין שני קבוצות. אחד שלפיקה, אחד מצד שני. ברגע שבטחו את החוט, אז אני לקחתי את החוטים, והיה צריך להכניס עמרים. ולסדר אותם, כמו שצריך, ולסתום חצץ. אני הרווחתי ביום 60 גרוש. ונהיית מומחה. והייתי מומחה. אבל הכסף לא היה בשבילך, אוקיי. בשביל הקיבוץ. כל הקיבוץ 120 איש חיו על ה60 אגורות. לא יאמן. אז לא הייתה עבודה. אז הם היו חיים על ה60 אגורות שלי. מה אני הרגיז אותי? אחרי חורף, אני שעבדתי ככה, ועבדתי עליו סורק במשטרת קרקור, שבאה ביקורת של האנגלים ושל המוחד. כל הוותיקים זרקו החוצה. הם ראו שהם לא היו סבירת הסורק שלי היה טוב. המשלתי סורק. יחידי. יחידי. אמרתי מה שאני עשיתי להם, שחור במהר ואחר כך. איך שעזבו את הביקורת, הבאתי פלטר, כמו חצי שלך, בתוך הערוגה, ושברתי את זה בפטיש הגדול, ומשכתי קוואדרטורה לסוף. למה? קבע
יותר קוואדרטורה, הרווחתי יותר. הכל טוב, הלכתי, עברתי במשטרת מגידו, חתיכת דרך לנסוע כל דרכי ערד, משטרת מגידו. עברתי לגבעת הציר. זה הכל מתוך הקיבוץ? הכל ללכת ברגל. לא היה זה אוטובוס. לא הייתה הסעה כמו היום. אני לא הולך, תביא אותי הביתה, תתפחות אולי. הלכת, הרווחת, לא, אתה חצה. בקיץ רציתי לצאת ליהודה מושקוביץ'. בטיול החליט, והמזכירות החליטה שאני לא חצי שנה בקיבוץ, או שנה אני לא בקיבוץ, אז הם ניתנו לנו חופש, אבל אתה עושה לעבוד. לא. אז היות שבעשית אנחנו הרווחתי פה אישה כמה אגורות. שמואל ברט היה ועבד במטבח. אז הוא הביא תרית קפה לדברים כאלו. אז היו כאלו בחוץ שרצו לשתות קפה. אמרתי, קח, תן כסף, קח קפה. ואז הוספנו איזה 20 אגורות, ממש לא. אנשים, משהו השתק כמה אגורות. אמרתי, טוב, אל תתנו, אנחנו הולכים לחופש. עברנו, הלכנו בפרדס חנה לתחנת אגד. לאן רציתם לנסוע? רצינו לנסוע לנתניה, הלכנו ליבניאל, שם היה ארגון. ארגון מה שהיום נקרא הדובר. ואתם שמעתם על זה? שמענו על זה. אז החלטתם ללכת לראות מה זה? רצינו לראות מה זה. ידעתם שזה חבר'ה שלכם, דתיים וזה? הכל. זה היה חבר'ה שלכם מלפני כן באזורים? לא היה לי חברים, לי לא היה חבר. אז סתם החלטת שאתה הולך לראות? סתם. לא, חתיכת דרך לפני. אבל איך נסעתם ומה? סתם משחק זה של האוטובוס. ירדנו, היה הכל ברגל, ביבניאל. ישבנו שם איזו יומיים. מה ראית ביבניאל? מי הייתם? חצי ארגון היה ביבניאל. איזה ארגון? קיים חזונים עכשיו. חצי של החבר'ה. אז פשוט הכרתם אותם שם. חצי השני היה תגיץ. איך התרשמת אז מהמקום הזה כשהגעת? פה, ארגון משותף, זה מה שעובד, ואין לו, וזה מה שלא עובד, יש לו. הייתי שבועיים הראשונות הייתי עובד. היה כאן מיצ'פן, צריך להתחילה להתקפה למרות, בחוץ. אז הוצאנו את הגרושים האחרונים ממצפן האוטובוס עד חיפה. אפשר להגעת לחופש. מאיפה הולכים לישון? מה לישון? איפה לישון? שאלנו שהייתי של בית ספר דתי. החבר'ה הילדים לכו הביאו חלות ואתה ולתחילה נכון, תודות. שתאכלו. הילדים הלכו והביאו לכם? כן. אכלנו, בבוקר שאלו איך הולכים עכשיו תראו, פרדס חנה. ארבע פה, שם, טרנט, אף אחד לא עושה. היה אחר כך מסעית אחד שעצרה, אז הוא בקרוב 3 גרוש, אני אקח את שניכם. אמרתי לו, אין 3 גיל, לא 3, אז
תמשיכו בחיפה. אז את השבת עשיתם בחיפה? לא עשינו את השבת בחיפה, קמנו בבוקר, יום שישי בבוקר התחלנו לתאר לי לך ללכת לרגל מחיפה עד פרדס חנה. הגענו, אני לא יכולתי כבר להתנהל, ישנו, שכבתי רוברט, נרדלתי, צ'קעתי על הבוקר. ומעניין את יוח, אבל ככה אמרתי קיבוץ, אני לא נשחק יותר. למה וככה וככה, אנחנו שלחנו את הכסף אחריכם, שעזבתם, שלחתם לו וצפת לי בסיום, שלחת, לא שלחת, אלה לי רוצים את זה במות, דווקא רצו אותי שלי כדי, הלכתי, מה שקיבלתי את הלירה, הם לקחו, ונתנו לנו את המשרוד באזון בעצם. זה מה שנתנו לנו, אבל הכסף נשאר אצלך. הגענו, אז נסענו כבר לא לימיר, אנחנו בבריטניה. בריטניה? כן. זה היה על יד זה, על יד ימיר. בריטניה זה כנרת, קיבוץ כנרת. בגניה, בצד שלי היה. גורן, כן. בצד שלי זה בגניה, בזרע. פעם ראשונה לירקות, אחר כך הפועל המזרחי חזר, רצה לעשות ביזנס את אחדות העבודה. אחדות העבודה ישבה בהזורים, ואנחנו ישבנו בבריטניה, והיקל ישבו למעלה על ההר. אז הם רצו לעשות חתונה. אלו ואלו, והאחדות ושאנחנו ניתן להם בריטניה, והם ניתנו לנו אזורים. הם כנראה עשו עסק יותר טוב. איזה מעשיות. אז חזר לי, נראה עם טריקים כאלו, שהיקל לא רצו את כולם. הם רצו זה, אני כן רוצה זה, אני לא רוצה זה. אז אמרתי לחזרי, אתה יודע מה חזרי, או כולם או כלום, אין חתונה. אז הוא התחיל לבכות באספה, מה זאת אומרת? אני חשבתי, אין, או כולם, או כלום. וכך הוא אמר, איפה שבאת? ואנחנו נשאו טוב בבית, מה היה חוסר? הרווחתי כסף כמו שצריך, עבדתי בגינאי וכנרת, מה היה חוסר? היקל לא היה להם ברירה, הסכימו.
זה חברות, אבל התייאשתי. מה שיותר עבדתי עושה לה פחות כסף. בודי, מה אני אעשה עם הבודי? מה אני אעשה עם הבודי? היום יפה. היה לי איזה 250 דולר לירות. בון היה לירה? חברים לא נתנו כסף ממש. תלושים כאלה. אבל מה אני אעשה עם התלוש שלי? אני יכול ללכת לצבאלי לתקן. טוב, נעליים וזה. כלום, רק במושב. רק השירותים של המושב. כן. אז עבר הקרח, אז יוסי אומר לי, אבל עבר אותו קרח. אז עבר הקרח, אז יוסי אומר לי, אבל עבר אותו קרח. לך תספר לו שיש לי תלושים, ואלי, זה כמו שאמרתי. אמרתי סטופ, רגע, אמרתי, אתה בצל, אתה כבר לא מקבל. הלכתי להוכמן להגיע, ואמרתי הוכמן, כך וכך טונות. הצל אתה רוצה? בטח שאני אקח. אבל מה, תביא את זה לשדה שלי. הוא לא רוצה להסתכסך. כן. עם הדברים. לקחתי פלטפורמה מחבר 1-3. המשתי את המצל על העגלה, טרקטור היה לי. ולקחתי את זה לסדר של הוכמן למחרת הבא, שקל, אמרתי את כל הדברים בחרתו. לקחתי את ה-250 בולד והוספתי להם עוד 50 לבד. אמרתי, הנה תיקחו כסף. לא, אנחנו נעשה את כל הכסף, אמרתי, פה יהיו שערות. אמרתי, תראו גרוש ממני. וכן עשו לי חרם, את החלב לקחו, את הביצים לקחו, את הרובד לא נתנו, לא בשביל הפרות, לא בשביל... לא בשביל כדגון, הלכתי, חיסלתי במשך שבועיים את כל חיסלתי. הלכתי, לקחתי קודם כל דירה ברמת יצחק. מה שיהיה, קודם שיהיה איפה לשים את הראש. לקחתי. לבד הלכת וקנית לבד? לא, שרה הלכה. שרה הלכה. אבל גם כאלה חברים טובים, את מבינה,
הכניסו אותנו לבוץ. והיא הייתה אצל קבלה, שהיה באמצע הבנייה, על יד בית כנסת של הילדים.